נמצא איתנו היום יהודי שהוא מרגיש כל השנה עם שמיטה, בלי שמיטה, יהודי, ידיד שלנו, אלוף משנה, משה פלד, היה חבר כנסת אצל גנדי, אצל רפול, שר החינוך, סגן שר החינוך שעזר לנו, הלוואי ועלינו, היה עכשיו גם כן סגן שר חינוך כזה, היה פה מרכז הדרכה, והיו פה מיליון מדריכים, והיה פה מרכז הארץ, אם הוא היה, אולי עוד יהיה. משה הקים אחרי הגירוש את חבל אמציאם. אתם זוכרים, מישהו היה איתנו בסיור אז? לחיש, נכון מאוד. לחיש. נכון מאוד, פרויקט מדהים. לצערנו שזה בא אחרי כזה דבר. אבל דבר ראשון שמשה הגיע לכאן, הוא אומר, איזה פשע, מי עושה את הפשע הזה פה? נדיה ניבלה, איזה פשע, מה הפשע? הוא אומר, למה אין פה מבנים? למה אין פה בניינים? משה, בבקשה. בוקר טוב לכולם. ידעתי שבסוף המפגש הזה יצא לאור, יצא לדרך. הוא נדחה כבר מספר פעמים, אבל אני עם שתי המובילות, שתי המנהיגות הללו, אני בכלל לא יכול, אני לא עומד מולם, בקיצור. יהודי ונדיה, אנחנו כבר שנים רבות, שנים רבות. אגב, עשינו בימי ירושלים סובב חומות ירושלים. יפה, יפה. אז אני, כמה מילים על עצמי ולאחר מכן. ברצון, ברצון. אמרתי לכם, אני לא עומד בכלל, אני לא עומד מולם. נולדתי בבית השיטה, עוד מעט תדעו, לפני כמה שנים. שם בעצם קיבלתי ואני נושא עד היום את תרמיל הערכים שלי. בית השיטה הייתה הקיבוץ הראשון של תנועת המחנות העולים. תנועת המחנות העולים הייתה האוונגרד, העמוד האש לפני המחנה, שעסק בהתיישבות, בהתנחלות, בכיבוש השממה וכולי וכולי. שם קיבלתי, שם רכשתי את תרמיל הערכים שאותו אני נושא עד היום. לצערי הרב, החברים שלי, הקיבוצניקים, נרדמו בדרך, מה לעשות? נרדמו בדרך, אבל אנחנו מדברים היום על דברים טובים, לא על פנצ'רים. אז אני אומר, אני נושא בעוז ובגאון את הערכים שבעצם כולנו נושאים. כל הנוכחים כאן בחדר הזה נושאים את אותם הערכים של התיישבות בארץ ישראל, של אמונה בצדקת הדרך וכולי וכולי. משם תמיד יצאתי, לשם תמיד חזרתי, היו לי הרבה יציאות והיו לי הרבה חזרות. יצאתי הבוקר מבית השיטה מוקדם. מי שלא יודע, בית השיטה זה ליד בית שאן, עוד אחרי בית שאן, אחרי הררי החושך. ואני חוזר לשם לפני שבת, אני עוד צריך להכין את בית הכנסת, כי אני גבאי בית הכנסת בבית השיטה. אני הקמתי
הקמתי בית כנסת בקיבוץ בניגוד להצבעת החברים, בניגוד להצבעת החברים, אבל מכיוון שהבנתי שהאמונה והכוח, לא הכוח הזרוע, אבל כן, כוח האמונה וכוח הרוח, אז שבוע אחרי ההצבעה שהצביע נגד הקמת בית כנסת בקיבוץ, עמד בית כנסת, זה כבר קרוב לתשע שנים, ומאז לא עברה שבת אחת בלי מניין בבית הכנסת. אז אני עוד צריך להכין את בית הכנסת היום. כל יום שישי לפני שאני נכנס הביתה, אני מגיע בצהריים, קודם כל לבית הכנסת, להכין, לנקות, לסדר, ולכוון את השעונים וכולי וכולי. אני עושה את זה באהבה גדולה. בבקשה? יש כל שבת, כל שישי וכל שבת, ומוציאים ספר תורה והכל. צעירים פחות, לא, צעירים פחות. אני רוצה, אנחנו היום נכנסים לשבוע הגדול של 50 שנה למלחמת ששת הימים, 50 שנה לשחרור ירושלים, 50 שנה לחזרתנו לארץ אבות, ואני לא סתם משתמש במונח הזה, חזרתנו לארץ אבות. אולי אני אתחיל בסיפור אחרי המלחמה. שואלים אותי, איך אחד כמוך שגדל בקיבוץ, שהתחנך כמו כל חברי הקיבוץ, איך הגעת למחנה הלאומי, איך פתאום שינית זווית? ואני כל השני, בדיוק, וזה מה שאני אומר להם, מי ששינה את הדרך זה אתם. אני נשארתי עם המחנות העולים, יש לי בבית דרך אגב חוברת הדרכה של המחנות העולים, תנועת המחנות העולים, שהכותרת שלה בבריתך. הברית שלנו עם ארץ ישראל חוברת מ-36, חוברת הדרכה מ-36 של המחנות העולים בבריתך. אני אומר להם, אתם שיניתם את דרככם, אני נשארתי בדרך. ואני זוכר, אם אנחנו לפני הסיפורים עוד תזכורת אחת פוליטית, אני זוכר מיד אחרי המלחמה. אימץ אותי, הייתי טייש צעיר, בן 22, עוד מעט אני אספר, מלחמת ששת הימים, ומחנך, אצלנו זה כמו אדמו"ר, מחנך הדור, חינך אותי 5 שנים. הוא אימץ אותי מיד אחרי המלחמה. אנחנו הרי החטיבה של החמה פה בירושלים, החטיבה של מוטה, השתחררנו ראשונים. מיד, ביום ראשון, ביום שני בבוקר השתחררנו. נגיע לזה אחר כך בסיפור. הוא אימץ אותי, ושנה שלמה הסתובבנו ביהודה ושומרון כמו שיקורים. ממש כמו שיקורים. אני זוכר עוד תמונה, עלינו יום אחד על, זה היה חודש אחרי המלחמה, על הגג של נבי סמואל, והוא מביט צפונה, והוא אומר להרחיב את ירושלים, לבנות עוד טבעת ועוד טבעת, הוא מסתכל מזרחה לכיוון מעלה אדומים, והוא מסתכל דרומה לכיוון פה, לכיוון גוש עציון, להרחיב את ירושלים, מהר. ואנחנו חוזרים הביתה ומתחילים לשמוע את הקשקשת, סליחה על הביטוי, של חבורת עמוס עוז שהוציאה
חצי שנה אחרי המלחמה את החוברת שנקראה שיח לוחמים. למה היינו צריכים את זה, ומי צריך את המלחמה הזו, ומי צריך את השטחים האלה, ומי צריך את ירושלים, וכל מיני, עד היום, 50 שנות פטפטת סרק. 50 שנות פטפטת. וזה מחליש, וזה פוגע, ופוגע בנו, אבל הם בשלהם, מה? הם בשלהם ואנחנו בשלנו, הם ימשיכו לקטר ואנחנו נמשיך לבנות ולהתפתח, ובעזרת השם עוד נכונו לנו ימים גדולים. אני רוצה להתחיל לפני מלחמת ששת הימים, שלוש תמונות קצרות שמזכירות לי, ששמורות עמי בזיכרון, ילכו איתי לעד. אני מתחיל במשוריינים בשער הגיא. בכל פעם שאני עולה לירושלים ואני רואה בצד את המשוריינים העומדים בשער הגיא, אני נזכר באבא שלי, אני נזכר בחברי בית השיטה. ועכשיו שתדעו, שתי מסגריות בנו את המשוריינים שעלו בשיירות לירושלים. מסגריה אחת בגבעת ברנר ומסגריה אחת בבית השיטה. שם היו שתי חברות הובלה גדולות, שם הייתה תוצרת חקלאית, שם היו מפעלים של תנובה, תנובה רחובות ותנובה תל יוסף, שם היו פירות וירקות וקמח והכל. ולכן משם יצאו השיירות, שיירה מגבעת ברנר מהדרום, מהמרכז, ושיירה מהצפון שבכלל נסעה דרך כביש 60, ג'נין צומת הפוח, ג'נין שכם, חן לומן, מעלה לבונה. ואני זוכר כילד בגן, הייתי בן 3, הנה אתם יודעים בדיוק בן כמה אני. הייתי ילד בן 3, אני זוכר בערב, עכשיו היה לי 72 בפסח, אני יליד אפריל, ניסן, ועכשיו מלאו לי 72 ואני עדיין עושה גם מילואים. כן, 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 אני אוהב לעצור פה בצומת. אני במילואים, אני נוהג על מוביל טנקים, המפלצת הגדולה הזו, ואנחנו אוהבים לעצור אצלכם בפינה החמה וככה לשתות קפה ולנוח רגע. אני אומר, אני זוכר, בארבע, חמש, עוזבים את הגן, הולכים לבית של ההורים. לא. אני ירדתי למסגריה. אבא שלי ריכז את העבודה של עבודת המיגון, עבודת המיגון של המסעיות. הם סיימו יום עבודה ב-4-5 במסגריה והתחילו יום עבודה נוסף, עבדו לילות, כל לילה עבדו על מכוניות שיוצאות מחר, מחרתיים, פעמיים בשבוע עלו שיירות לירושלים. ואני זוכר את ההתלהבות ואת ההירתמות, והכל בהתנדבות. אחרי שעות עבודה הם היו יושבים, הם היו עובדים לילות שלמים, מתחילים ב-5, מסיימים ב-2, 3, 4 לפנות בוקר, הולכים לישון שעתיים וקמים לעבודה. ואני זוכר את זה, וכל פעם שאני עובר על יד שער הגיא, אני לא עוצר, אסור לעצור שם, שם נוסעים מהר, אבל אני רואה את התמונות של החברים
עוסקים בעניין של מיגון המכוניות שעולות לירושלים. זה זיכרון אחד. זיכרון שני מהצבא הסדיר, שני זיכרונות. הייתי ממם צעיר בצנחנים, ואנחנו עשינו את הקו הירושלמי. היום חיילים הולכים ללבנון ולרמת הגולן ולמצרים, לעזה, לבקעה. לנו גם היה את הקו הירושלמי. ואני זוכר, הייתי פעמיים, שתי תקופות של תעסוקה מבצעית, מפקד עמדת הנוטרדם. על כנסיית הנוטרדם, על הגג, הייתה עמדה של צה"ל, מתחת לגג קומה של מגורים, ואנחנו מול הירדנים, בסך הכל 30 מטר. זה היה שטח מפורז, היום יש שם רמזור, ויש שם רכבת וארבע נתיבים. זה היה שטח מפורז, לכלוך והשפעה וטינופת, ופעם היינו עושים ככה לירדנים עם הידיים, ופעם צוחקים, ופעם מקללים, אבל 30 מטר הפרידו בינינו לבין הירדנים שעמדו על החומה, בדיוק מעל השער החדש. השער החדש היה סגור, פעמיים הייתי מפקד עמדת הנוטרדם. ואני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול. זיכרון נוסף, מהר הצופים. כולם מכירים את ההיסטוריה של הר הצופים, הוא היה מובלעת ישראלית בתוך תווך ירדני, מסביב גם אוכלוסייה ערבית וגם צבא ירדני, ושם בהר קומץ חיילים, וזה היה בהסכם שביתת הנשק, שההר הזה, בית חולים הדסה, בית ספר לאחיות והאוניברסיטה העברית, נשארים טריטוריה ישראלית. וההסכם היה שנמצאים שם בשמירה ובהבטחה שוטרים ישראלים, לא חיילים, שוטרים. זאת הייתה מין קריצת עין כזו, כי כולם ידעו שבאים חיילים, מלבישים אותם מדים של שוטרים, והם מבלים שם חודש ימים. היו שם שלושה סיורים ביום, בוקר, צהריים וערב, והירדנים כל הזמן בדקו אותנו, כמו שהם בודקים אותנו היום, בכל מקום אפשרי. הם בודקים אותנו. יום אחד, ואני זוכר, סליחה עוד רגע, כל שבועיים הייתה מתחלף חצי מהכוח, שלא כל הכוח ירד וכל הכוח יהיה חדש, כל פעם חצי מהכוח מתחלף, ומדינת ישראל עצרה את נשימתה. אני זוכר את זה, היה כתוב בעיתון, מחר עולה השיירה להר הצופים, ויום אחרי זה היה כתוב, השיירה חזרה בשלום למעבר מנדלבאום. יום אחד, מיד ביום ההחלפה, היה סיור סביב ההר על דרך הפטרולים, והירדנים השכיבו לכוח מערב, פצעו שם שלושה קצינים, וכמובן שהיו חייבים לפנות אותם לירושלים. וזה פינוי מיוחד, זה לא שיירה, זה פינוי מיוחד. שיירה הייתה עולה רק פעם בשבועיים. פינוי מיוחד, אבל אין דבר כזה חיילים בלי מפקדים, אז צריך לעלות מפקדים להר. ואני מתאמן עם חיילים שלי בשטח, וב-12 בלילה באים אליי ואומרים לי ב-6 בבוקר, אתה מתייצב בשנלר ועולה להר הצופים. בסדר?
אמרו לי, שני קצינים מהחטיבה עולים להר הצופים, וכך היה, התייצבנו בשש בבוקר, הלבישו אותנו מדי שוטרים, נסענו למעבר מנדלבאום, שם כמו מעבר בין מדינות, דרכון, פספורט וניירת וכולי וכולי, ואנחנו עוברים לצד השני, שלושה ג'יפים מחכים לנו, ג'יפ ירדני עם חיילים ירדנים, עם כידונים על הרובים, כידון על הרובה, באמצע ג'יפ של האום, ומאחורה עוד ג'יפ ירדני, ואנחנו מתיישבים בג'יפ, קושרים לנו את העיניים, קושרים לנו את העיניים, קושרים לנו את העיניים, היום זה נסיעה של 5 דקות, מהנקודה איפה שהיה מעבר מנדלבאום ועד הר הצופים 5 דקות. אז זה נראה לי כנסיעה הכי ארוכה והכי מפחידה בחיי. אמנון ליפקין שחק, זכרו לברכה, ואני, שני קצינים צעירים עם עיניים קשורות בג'יפ, נסיעה שלא תשכח ממני עד יומי האחרון. פחד אלוהים, אתה לא יודע איפה אתה, אתה לא יודע לאן אתה נוסע, אתה לא יודע לאן יכולים לקחת אותך, שום דבר. העיניים קשורות. ירון, אני בעוז וגאון, אני רוצה לדבר איתך על עוז וגאון. כן? ביי. בטח עוד שעה. ביי. בואי יבוא הנה, אל תחשבי שלא. ירון רוזנטל, מנהל בית ספר שדה פה בכפר עציון. קודם הוא ראה שהתקשרתי אליו, אז הוא חזר עיניי. סליחה. נשארנו שבועיים בהר, באנו הרי רק להחליף. נשארנו שבועיים בהר, ונדמה לי, כששואלים אותי מאיפה באה לך האהבה הגדולה לירושלים, נדמה לי שזה קרה שם. אני חושב ששם נזרעו הזרעים, כי בסך הכל מה, אני בן קיבוץ, לא איש דתי, אחר כך אני נדבר על זה גם במלחמה, על המלחמה. לא היה לנו יחס מיוחד לירושלים, בוודאי שלא, ונדמה לי ששם בשבועיים האלה שהייתי בהר הצופים, אתה רואה את ירושלים ככה, כמו את כף היד, ואתה לא יכול לעשות כלום. אתה יכול לגעת בעיר, בבתים, אבל אתה לא יכול להגיע, לא היה קשר, לא היו טלפונים, ההורים שלי בכלל לא ידעו שאני על ההר, לא ידעו איפה אני, שבועיים ימים לא ידעו איפה אני. כי הרי לקחו אותי מהשטח, עליתי בבוקר להר, לא הספקתי להודיע שום דבר, כלום. שם נדמה לי נזרעו זרעי האהבה שלי לירושלים. ואלו 3 תמונות מירושלים שהולכות איתי לאורך השנים, זה כבר למעלה מ50 שנה, והנה אנחנו מגיעים למלחמת ששת הימים. אני רוצה להגיד כמה מילים לפני המלחמה. אני השתחררתי בשנה וחצי לפני המלחמה, בדצמבר 65, בינואר 67 עשינו אימון הקמה של משוחררי 65, 66 וחצי 7, היו לוקחים את אלה שמשתחררים בחצי שנה הקרובה, מביאים אותם לאימון הקמה,
הם היו חוזרים ליחידות ומשתחררים וחוזרים ליחידת המילואים שכבר הוקמה. עשינו אימון הקמה של חטיבת הצנחנים החדשה, הצעירה, הנמרצת, המקצועית, חטיבה 55 של מות הגור. האימון היה בבקעת הרד, למטה. אני זוכר עוד שראינו את מצודת יהודה, איפה שהיום מצודת יהודה, המכינה של הרב משה הגר. ראינו אותה למעלה, משטרת לוציפר, זה היה משהו מפחיד, כמו מי שראה פעם את הסרט תותחי נברון, רואים את זה מלמעלה ככה, משהו מאיים, מפחיד בצורה בלתי רגילה. לא ידענו שבתוך 5 חודשים ניקרא למלחמה עם כלל חיילי צה"ל. ב3 חודשים לפני המלחמה, מרץ, אפריל, מאי, היו מספר סימנים שהרימו את רף המתח בין מדינות ערב למדינת ישראל, לא רק רף המתח, אלא רף החשש. החשש הישראלי, מדינת ישראל לא רצתה מלחמה, בשום פנים ואופן, לא רצתה. אבל המהלכים של, מספר מהלכים של מדינות ערב, כמו למשל, איחוד 3 מדינות, מצרים, סוריה וירדן, איחוד 3 מדינות, איחוד הצבאות. הנשיא המצרי נאצר היה מפקד של הצבא המאוחד, הצבא הגדול של מצרים, סוריה וירדן. לא רק זה, כבר בתחילת מאי הצבא המצרי מעביר 2 גדודי טנקים לירדן. סימן שהוא בהחלט מגביר את רף החששות. יותר מזה, נאצר סוגר את מיצרי טירה, והשער הדרומי של מדינת ישראל בעצם סגור. מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה שהשער הדרומי סגור. כל המסחר שרק התחיל להתפתח לכיוון מזרח נסגר בעצם. אבל הקש ששבר את גב הגמל, וזה כבר היה באמצע מאי, ב-20 במאי, גייסו את כל הצבא, כל צבא המילואים ישב, המשק היה משותק, ישבנו, למדנו, התאמנו קצת, עשינו תכנונים, והדרג הפוליטי ניסה למנוע מלחמה. אבא אבן התרוצץ באום, וארצות הברית וארצות אירופה, כל מה שמדינת ישראל יכולה לעשות בדרכים דיפלומטיות, פוליטיות, ניסתה לעשות. אבל זה לא צלח. פשוט לא צלח. ובתחילת יוני, ראשון שני ביוני, מגיעה ידיעה חמה מהצבא האמריקאי. יש ידיעה חמה שהאיחוד הזה של מדינות ערב אמור לתקוף את מדינת ישראל בשישי או בשביעי או בשמיני ליוני. מדינת ישראל עושה בדיקה, המודיעין עושה בדיקה ומגיע למסקנה שהידיעה אמיתית ונכונה. והוא בעצם, והידיעה הזו בעצם אילצה את ממשלת ישראל לקבל את ההחלטה הקשה
והחשובה. לצאת למלחמת מנע. זאת אומרת, במקום שהם יפתיעו אותנו, אנחנו נפתיע אותם. ביום שני, בשעה 5:00, תוקף חיל האוויר הישראלי ומחסל 4 חילות אוויר ערביים של מצרים, של סוריה, של ירדן ושל עיראק. בתוך 3 שעות, מ-5 ועד 8:00, אין חילות אוויר. זאת פריבילגיה שמקבלים פעם בדיוק. בעצם המלחמה הוכרעה ב3 שעות הראשונות שלה. זה לא רק כל המטוסים, זה גם שדות התעופה, מספיק פצצה של 0.5 טון על המסלול, המסלול משותק. אי אפשר להמריא ואי אפשר ללחות. זה מצבורי התחמושת, זה המרכזים הלוגיסטיים וכולי וכולי. זאת הייתה פעולה שעד היום נלמדת בבתי ספר צבאיים. שהיא בעצם הכריעה את המלחמה. המלחמה לא נעצרה, היא נמשכה עוד 6 ימים, אבל בעצם מלחמה בלי הפרעה מהאוויר היא זכות גדולה. אנחנו היינו אמורים בערב של היום הראשון, ביום שני בערב, לצנוח באל הריש בכלל, ממערב לאל הריש, ויחד עם הכוחות הסדירים של השריון, של טליק ושל הצנחנים, של רפול, היינו אמורים לכבוש את עיר הבירה של סיני, את אל הריש, העיר הגדולה בסיני. ואנחנו עומדים על המסלולים, המצנחים, על הגב, ופתאום באים ומודיעים לנו, הצניחה בוטלה, עולים לירושלים. היו שם חבר'ה שפרצו בבכי. ידענו שני דברים, קודם כל זכרנו את הקו הירושלמי, אמרנו אוי ואבוי, הפסדנו את המלחמה. אוי ואבוי, הפסדנו את המלחמה. והדבר השני, ידענו שמדינת ישראל לא מתוכננת להילחם על ירושלים. שום תכנון להיכנס או להילחם בירושלים לא היה. ואמרנו, אוי ואבוי, מה אנחנו? נשב עוד פעם בקו? עוד פעם בנוטרדם שם למעלה? מה רוצה הצנחן הצעיר? רוצה לחזור עם כנפיים אדומות הביתה, עם רקע אדום, הוא לא מוריד את הכנפיים כל השבת. כל השבת מסתובב עם הכנפיים האדומות, זה מה שהוא רוצה, מה צריך יותר? הצניחה בוטלה, אמרו לנו, עולים לירושלים, ואנחנו חיילים, מבצעים פקודות. המפקדים עולים ראשונים, רק אז גם סיפרו לנו מה שקרה בירושלים. שליח מצווה נשלח ממש מלמעלה. ממש שליח מצווה. נתן לנו את ירושלים במתנה. מי זה היה? המלך חוסיין. המלך חוסיין שלח את הלגיון הירדני לארמון הנציב, כבש את ארמון הנציב, גירש את משקיפי האום, גירש אותם לירושלים, השתלט על ארמון הנציב. לא רק זה, כבש את מוצב הפעמון, 500 מטר מהגדר של רמת רחל, ובעצם איים על ירושלים מדרום. כמובן ש... ואת זה אנחנו לא ידענו בהתחלה. לא הבנו למה עצרו את ביטלו לנו את הצניחה.
כמובן שבשעה 3-4 חטיבה 16, החטיבה הירושלמית כבר לקחה גם את ארמון הנציב וגם את מוצב הפעמון, כבשה אותם בחזרה, ואנחנו התחלנו להתארגן למלחמה על ירושלים. הגענו בערך בשבע בערב לקראת חושך. נכנסנו ימינה לציר הרצל, ושם בחצרות הבתים התחלנו ללמוד. כל פלוגה וכל גדוד ישב בחצר, האנשים הירושלמיות עם כל טוב הלב, העיר מאופלת לגמרי, חייבו את האזרחים להפעיל את העיר, לא הייתה תאורת רחוב, והבתים היו חשוכים, ואנחנו מתפנקים עם טוב הלב של אנשים הירושלמיות, עם שתייה ועם פירות, ובדיוק כמו הפינה פה שלנו, של בדיוק אותו דבר. אתם לא המצאתם את זה. כבר המציאו את זה אז. עם מגשים מלאי כל טוב ואהבה, זה העיקר, אהבה. ופתאום היה כבר חושך, פתאום אנחנו רואים דמות אישה מבוגרת, בקושי הולכת, מתקרבת אלינו, ואנחנו עומדים סביבה. מספר מפקדים, והיא מוציאה מהתיק דגל ישראל, דגל ישראל, ואומרת לנו, הדגל הזה אני שומרת מאז 49, מאז שהירדנים סילקו אותנו מהעיר העתיקה. אני מבקשת מכם את הדגל הזה, אתם תולים על הכותל. אחד המפקדים לוקח את הדגל, מקפל אותו, מכניס אותו לחגור, ואנחנו ממשיכים. היא נעלמת בחשיכה, ואנחנו ממשיכים ללמוד, להתכונן. בערך ב-10-11 מגיעים החיילים, עוד תדריכים ופקודות אחרונות, ואנחנו חוצים את העיר לכיוון שמואל הנביא. היה גדוד מצפון לנו באזור בית הספר לשוטרים, גבעת התחמושת, גדוד מדרום לנו במעבר מנדלבאום, ואנחנו באמצע, במרכז, משמואל הנביא חוצים את אזור החיץ ונשפכים לוואדי ג'וז, שם בדיוק במקום של שמעון הצדיק, קבר שמעון הצדיק, בדיוק שם. ושם היו מרוכזים כוחות גדולים של הליגיון. הם גם כנראה הרגישו שצהל נכנס למלחמה בירושלים, חיכו לנו כעוגן. היה קרב בהחלט קשה, בהחלט קשה. היו לנו שם הרבה עבדות בפריצה, באזור החיץ, ממש בגדר של שמואל הנביא, כבר שם היו לנו עבדות, עוד לפני שנכנסנו לוואדי ג'וז. שייח'-ג'ראח. מה? שייח'-ג'ראח. בדיוק, שייח'-ג'ראח. ובערך בשעה 10-11 בבוקר, הפריצה הייתה ב-2:30 בלילה, 10-11 בבוקר, סיימנו את יום הלחימה הראשון כשאנחנו מגיעים
מוזיאון רוקפלר, ממש בפינה הצפון-מזרחית של החומה. ממש הצומת, הרמזור של מוזיאון רוקפלר. קצת לנוח וקצת לאכול וקצת לשתות וקצת לחבוש את הפצעים ולפנות את הפצועים ולהתארגן מחדש ולמלא תחמושת וכולי וכולי. קצת לנוח כמובן. התוכנית הייתה שבלילה, בתשע בלילה, אנחנו ממשיכים מזרחה לכיוון הרכס ממזרח, כאשר החבר'ה מגבעת התחמושת בצפון מתקדמים גבעה צרפתית, הר הצופים, אוגוסטה ויקטוריה, ואנחנו עולים מלמטה, מהמקום של נגיד האוניברסיטה של המורמונים היום. והתוכנית של מוטה הייתה שקודם כל משתלטים על הרכס ממזרח, הוא בעצם הרכס ששולט על העיר העתיקה. לא סתם נאמר ירושלים ערים סביב לה. הרכס הזה, מי שיושב על הרכס הזה שולט על העיר העתיקה. עד הצד הדרומי, עד הר הזיתים, עד רס אל עמוד שם. אבל שם היה פנצ'ר גדול. לפנינו התקדמו שלושה טנקים, ובמקום לפנות שמאלה ברמזור הזה של מוזיאון רוקפלר ולרדת לעמק צורים, הם המשיכו ישר. המשיכו ישר לכיוון גת שמנים, שם הגשר של גת שמנים. כל חיילי הליגיון של העיר העתיקה עלו לחומה וצלפו כמו ברווזים במטווח. ואנחנו כל הלילה עסקנו בחילוץ, ניסיון לחילוץ הטנקים. שם הייתה טעות קשה שגבתה מחיר יקר של קורבנות, של פצועים ושל זמן, כמובן. כמובן שהפעולה נדחתה לבוקר, בשעה 5 בבוקר, אנחנו עכשיו ביוני, זה מוקדם. ב5 בבוקר ירדנו ברגל לעמק צורים ועלינו במצוקים שמה של המורמונים של בית אורות, ובחורשה למעלה, בחורשה שעל יד אוגוסטה ויקטוריה, שם הצטלבנו עם אלה שבאו מצפון, עם הגדוד של גבעת התחמושת. שם נפגשנו עם חיילי גדוד גבעת התחמושת, אנחנו באנו מלמטה, ובתוך, ב10 בבוקר, כל הרכס היה בידינו. רק אז מוטה הרשה לעצמו לתת את הפקודה, עכשיו יורדים חזרה למטה לעמק צורים ועולים לירושלים, עולים אל העיר העתיקה ונכנסים בשער האריות. ואנחנו, הגדוד שלנו ראשונים, והכוונה הייתה, התוכנית הייתה לחצות את העיר, להיכנס בשער האריות וישר לכיוון שער יפו, לוותר את העיר לשניים. אבל שתי פלוגות, הפלוגה של יורם זמוש והפלוגה שלי, אנחנו מיד אחרי שער האריות נכנסנו שמאלה, באב אל סבת, שער השבטים. שם שבטי ישראל היו נכנסים להר הבית בשלושת הרגלים, בסוכות, בפסח, בשבועות. ואנחנו נכנסנו משם. יורם זמוש ששמר את הדגל אצלו בחגור, מיד ניגש
אל הגדר שמעל הכותל, ואני ממשיך קדימה עם החיילים שלי אל הרחבה, רחבה ענקית, ריקה מאדם. פתאום אנחנו רואים מולנו איש מבוגר, גלימה חומה, בא לקראתנו. זה היה השומר הזקן של הוואקף. בא לגרש אותנו, מה זה חיילים יהודים על הר הבית. הייתה לו שרשרת כזו גדולה על הצוואר, וכזה מפתח גדול היה תלוי לו על השרשרת. אחד הממרים שלי תפס לו את השרשרת, טלטל אותו לרגע, אמר לו, אפתח אלבב, פתח את הדלת. הסתבר שהמפתח הזה היה המפתח של הפשפש בשער המוגרבים. שער המוגרבים היה בנוי משתי כנפיים כאלה גדולות, ובכנף הצפונית, זו שמעל עזרת נשים, היה פשפש להולכי רגל, דלת למעבר אדם. המפתח שהיה תלוי לו על הצוואר היה המפתח של הפשפש הזה. משם ירדנו במדרגות אל סמטת הכותל. המדרגות היו ממש ממש על קיר האבנים של הכותל, היו מוטבעות מדרגות, וירדנו משם אל סמטת הכותל. סמטה ברוחב של 2.5 מטר, מלוכלכת, מוזנחת. ובתוך 5-10 דקות הגיעו חבורת הגנרלים, שר הביטחון משה דיין, הרמטכ"ל, רבין, עוזי נרקיס, הרב גורן, כמובן גנדי. אבל אנחנו, המלחמה עוד לא הסתיימה, העיר עוד לא טוהרה. אנחנו שלחנו ג'יפ ירדני עם נהג שלנו להביא את שני האזרחים הראשונים אל הכותל. שני האזרחים הראשונים אל הכותל. הרב קוק, צבי יהודה והרב הנזיר. ואז זה היה כמו חשמל, חשמל. אז פרצה ההתרגשות הגדולה. והשירה והריקודים והשופר. זה היה מדהים, מדהים, גם לחיילים כמונו שלא יודעים מכלום מה זה הר הבית ומה זה הכותל ומה זה כלום, גם אנחנו התרגשנו. אני זוכר, לא הכרתי את גנדי, לא, אנחנו לא מאותו דור, לא לחמנו כתף אל כתף. אני זוכר, ניגשתי אל גנדי, הוא היה בחבורת המפקדים, ואני שואל אותו בלחש, תגיד, מה עושים באירועים כאלה גדולים? מה אומרים? מה צריך להגיד? והוא אומר לי, השם עוז לבואיתם. כך, מאוחר יותר, כשנפגשנו בכנסת, כך הוא סיים כל נאום. התיידדנו, היינו ככה מאוד מאוד מקושרים. ועד היום אני עוסק בהנצחתו, אבל אני זוכר אז, ממש לא ידענו מה לעשות. אני זוכר איך ניגשתי אליו, איזה סרן צעיר ניגש לאלוף, לשאול אותו מה, לא ידענו מה עושים.
השמחה הזו נמשכה פחות מחצי שעה. היינו חייבים להמשיך ולסיים את טיהור העיר. הייתה חלוקה של העיר לארבע רבעים. אני קיבלתי עם הפלוגה שלי את הרבע הצפון מערבי. עליתי לחומה בשער יפו, ואני זוכר, גם שם היו לנו עוד קרבות קשים. אני זוכר שפתאום הגעתי לפינה של החומה, לעמדה של הפינה, ופתאום אני רואה ממולי את הגג של הנוטרדם, וחיילי המילואים הזקנים עושים לנו ככה, שלום. זה היה מדהים. נדמה לי ששם נפל לי האסימון. שם נסגר לי המעגל, אמרתי, וואו, היינו חלק מאירוע מכונן. המשכנו מזרחה וירדנו מהחומה בשער שכם. בזה בעצם תמה פעולת הלחימה שלי, של הפלוגה שלי בירושלים. התארגנו להגנה על העיר. היה חשש מטנקים עיראקים שיעלו מיריחו, והתארגנו להבטחה של העיר. אני קיבלתי את הציר לכיוון מזרח, אל הזריע, שם אמיר אסל עמוד, אל הזריע, עד הסיבוב החזק בכביש, איפה שהיום הכניסה, הכיכר של הכניסה של מעלה אדומים. החיילים המזרחיים שלי ביותר נכנסו, שם היה מוצב ירדני, תעלות ירדניות. החיילים הקיצוניים שלי שהלכו מזרחה נכנסו לתעלות הירדניות, ושם הבטחנו, משם התחלנו את הבטחת העיר. ישבנו שם יום, ביום חמישי עוד גנבנו ככה איזה סיור מפקדים, ירדנו איזה ארבע או חמישה ג'יפים ליריחו, קיבלנו הלם, ראינו ארבעה תותחי לונג טום ברחוב הראשי של יריחו, אבל ההלם היה מהצבע של העיר. יריחו מוצפת עצי צאלון, וזאת העונה של פריחת הצאלונים. העיר הייתה אדומה שאני לא זוכר דבר כזה. זה היה מדהים, ממש, הזיכרון הזה לא מרפא. עיר אדומה, כל העיר אדומה, זה היה נווה מדבר. יריחו הייתה נווה מדבר, כולה זורמת מים, תעלות ומסעדות כאלה של תיירים וכולי וכולי. בשבת בבוקר עוד העלו אותנו עם מסוקים לרמת הגולן. היינו אמורים להשתתף שם באיזשהו קרב ממזרח לתל פרס, אבל עד שהגענו בעצם הכל נגמר, ובשבת בצהריים הסתיימה המלחמה. מיום שני עד שבת, שישה ימים, הסתיימה המלחמה. במוצאי שבת התחלנו לרדת עם אוטובוסים מרמת הגולן, עצרנו לכיוון ירושלים, עצרנו במטע תמרים, בין שלוחות לעין הנציב שם, על כביש 90, מי שמכיר, שם עצרנו ללינת לילה, ולקראת הצהריים, ביום ראשון, הגענו לירושלים, מתחילים להחזיר ציוד,
מסדר חטיבתי על הר הבית, מסדר חטיבתי על הר הבית, ומשתחררים, חוזרים הביתה, אנשי מילואים, חוזרים לעבודה. ואז אני מזכיר שהתחלתי להסתובב בשטח, וככה לחזק וככה לגבש את השקפת העולם שלי שאיתה, שעליה התחנכתי, שאיתה נולדתי ועליה התחנכתי. ואני אומר אבל בצורה הכי ברורה והכי שאי אפשר שתשתמע לשתי פנים. אני חושב שההחלטה של ממשלת ישראל להיכנס ולשחרר את ירושלים בעקבות המהלכים של חוסיין הייתה ההחלטה הדרמטית ביותר, החשובה ביותר שלקחה אי פעם ממשלה בישראל, ואני שמח שעשו את זה המפייניקים, אני שמח. גם בגין, נכון? אני שמח שזה קרה, אני חושב שזאת החלטה דרמטית, החלטה מכוננת, מכוננת. ואני שמח ש... זכיתי להיות חלק מאלה שהגישו לעם ישראל את ירושלים. המחיר היה יקר, יקר מאוד. 185 הרוגים על המערכה בירושלים. של שלושת החטיבות, חטיבה 16 בדרום, החטיבה הירושלמית, חטיבה 10 בצפון, ואנחנו בירושלים בעיר, 185 הרוגים ובטח כמה מאות פצועים. ולמרות זאת המחיר לא היה לשווא, לא היה לשווא. ירושלים שלנו מאז ולתמיד. לא שמעתי אותך. נכון, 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 נכון. מה? נשארתי איש המחנה הלאומי בדעות, איש המחנות העולים. נכון. כאשר בתל אביב ובכל ארץ ישראל רקדו עם תוכנית חלוקה, אצלנו לבשו שק. אצלנו לבשו שק. בקיבוץ המאוחד לבשו שק. כי הקיבוץ המאוחד, בדיוק כמו שאמרת, יגאל אלון וגלילי, היו הזרם האקטיביסטי של תנועת העבודה. מהזרם הזה, קמו אחר כך כל ההתחלות, חוגן ורד והתחייה וצומת וכולי וכולי. בכל ההתחלות האלה היה לי חלק מכובד להיות אחד מהחברים האלה, ואני גאה בזה. ועד היום אני אוהב להתווכח עם החברים הקיבוצניקים שלי, וואלה זה מביא לי אדרנלין, הם לא מתארים לכם מה זה. משהו, כמו לך, בדיוק נדי, בדיוק. כן, בבקשה. באיזה מידה נעמי שמר הלכה איתנו? אני אספר לך סיפור.
תראי, שלושה שבועות לפני המלחמה, הוא שמע בפעם הראשונה השיר ירושלים של זהב, ולא היה הבית הרביעי, לא. ועוד חבורת עמוס עוז שהזכרתי אותה קודם, התחילה לטרטר. איך את אומרת? כיכר השוק ריקה? מה קורה פה? יש שם המון תושבים, ערבים. אבל נעמי שמר, סליחה, נעמי שמר לא התבלבלה. היא הייתה אישה אמיצה והיא גם הכירה היטב את המקורות, והיא אמרה להם, סליחה, בשבילי מקום שאין בו יהודים הוא מקום ריק, מה לעשות? מה? יש ספר יפהפה שהוציא אותו אברהם זיגמן, אברהם זיגמן מכל ישראל, מדרש נעמי, כל שירי נעמי שמר שיש בהם אפילו משפט, מילה מהמקורות. עבודה יפהפייה הוא עשה, פשוט נפלא, מרגש. כל שירי נעמי שמר עם המובאות מהמקורות. היא שלטה במקורות, הכירה אותם טוב ואהבה אותם והשתמשה בהם בלי סוף. בעשרות, מאות שירים שלה. ואז, מיד אחרי המלחמה, כן, היא כתבה את הבית הרביעי, חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, כן. עכשיו, אני אספר לכם משהו על נעמי שמר, על השיר הזה. בדרך כלל, בציבור שלי, תמיד שרים את שלושת הבתים ומסיימים את השיר. ואני לא, גמרו את השיר, אני אומר, סליחה, אני קם, חזרנו. ושרים עוד. אתמול הייתי בבית ספר עם הנכד שלי. באתי לספר להם. ובסוף הסיפור אמרתי להם, עכשיו אנחנו שרים ירושלים של זהב. ו... המורה אמרה, אוי וואי, כבר אין לנו זמן, וזה נמשך המון זמן, וכבר נכנסנו להפסקה. קראתי מהר לנכד שלי, אמרתי לו, שב על המחשב, תוציא את הבית הרביעי, אמרנו, אנחנו מתחילים מהבית הרביעי. חזרנו ושרנו רק את הבית הרביעי. זה קרה אתמול. כן, בבקשה. היה בבית השיבה? ב? איפה היה בדיוק? לדעתי הוא... לדעתי, ממש דקות לפני שנכנסה קבוצת הגנרלים. רק אחרי שהוא הכריז, הוא היה באזור הר הבית הכותל, רק אחרי שהוא הכריז הר הבית בידינו, נכנסו קבוצת הגנרלים. איפה הוא היה בדיוק? אני לא... הרב גורן בא עם המפקדים. כן, בא איתם, הוא בא איתם. איך קוראים לך? אני זוכר, כן. בנימין גלעד, מורה דרך, הוא היה המורה של חיי, אתה יודע, תמיד שואלים, מי הגננת של חייך? הוא היה המורה של חיי. מה שהוא באמת, ככה, אחדות העבודה כזה, שהחוברת בבריתך הייתה המוטו שלו. כן, שנה שלמה הסתובבנו בשטח, שנה שלמה, וכל יום היינו חוזרים הביתה, היינו שומעים את הפטפטת של עמוס עוז, חבורת עמוס עוז, עם שיח לוחמים, נורא, כן, בבקשה. האוכלוסייה הסתגרה בתוך הבתים.
הסתגרה בתוך... חלק אני מתאר לי שברחו, אבל רובם הסתגרו בבתים. אנחנו בקטע האחרון של הלחימה, בקטע האחרון אחרי האירוע בכותל בהר הבית, לחמנו ממש מדלת לדלת, מבית לבית. היו לנו שם עוד הרבה עבדות, כי בעצם הירדנים הבינו שאין להם יותר לאן לברוח. חייל שיודע שאין לו לאן לברוח, הוא מחזיר מלחמה עד הסוף, נלחם עד הסוף. ושם הייתה מלחמה לא קלה, בקטע האחרון. אבל אני חושב שהאוכלוסייה התחבאה בתוך הבתים. זה היה השלטון אז, מה? לא אנחנו היינו בשלטון. על הסוד. על הסוד. רק מאוחר יותר, רק מאוחר יותר הקמנו את האיחוד הלאומי. גם המפד"ל לא היו כאלה. אני אספר לכם עוד רגע סיפור. יש לי עוד רגע? אני אספר לכם סיפור על המפד"ל. ואם יש פה מישהו מוותיקי המפד"ל, אני מתנצל מראש. בסדר? זבולון עמר, זכרו לברכה, היה שר החינוך, ואני הייתי סגן שר החינוך, והקמנו גוף. של מי זה הטלפון? יופי. הקמנו גוף שנקרא חיל, חילונים למען ארץ ישראל, ועבדנו שם, ממש במשרד, בבניין מחניים, הוא הבניין הכי יפה בירושלים, לשכת השר, ושם לשכת השר וסגן השר, משם עבדנו. וזבולון כל כך התלהב, היו לנו אנשי התיישבות, כל אנשי חוגן ורד, כל אנשי התחייה לשעבר, הצטרפו לגורם החדש הזה, וזבולון אמר, הוא היה יושב ראש התנועה, אני מעביר החלטה במרכז שאתם מצטרפים כגוף למפד"ל. וואו, איזה התלהבות הייתה, ו... אני זוכר, הוא כינס מרכז המפד"ל, זה היה בבית החייל ברחוב ויצמן בתל אביב, ושמה המפדלניקים, המסנגדים, התחילו לשאול שאלות. מה פתאום חילוניים, ומה פתאום פה, ומה פתאום שם? והגיע שלב ההצבעה, אני זוכר, ישבתי בשורה הראשונה, זבולון, מה? 98 לדעתי. 98 לדעתי. ישבנו בשורה הראשונה, זבולון, ואני וחנן פורט, זכרם לברכה. והייתה הצבעה, וזה לא עבר. וזה לא עבר, זבולון הוריד את הראש, ישב מבויש, חנן פורט ואני יצאנו החוצה, על השביל בחוץ, על המדרכה, בכניסה לאולם, עמדנו, היה כבר 11 בלילה אני חושב, אמרנו לעצמנו, אחד לשני, מחר בבוקר, בכנסת, מקימים גוף חדש, כך קם האיחוד הלאומי. הקמנו את האיחוד הלאומי. למוחרת בבוקר הצטרף גנדי, ואחר כך הצטרף בני בגין, כך קם האיחוד הלאומי. מתוך תסכול, אז שאלת אותי על משה דיין, הנה, סיפור על לא רק על המפאיניקים, גם על המפאיניקים של המפד"ל. זהו. כן, בבקשה. אני לא יכול לתת לך תשובה. אני לא הייתי בהתייעצות הזו של דיין ושל הרבנים.
בנות, כבוד הרבניות, יהודית ונדיה, תודה לכם. תודה רבה לאנשינו.